ילד פלא, ילד פלא, ילד פלא פלא, פרם פם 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 פם, ילד פלא, ילד פלא. אתה ילד פלא, לא? כן, ברור. בטח, גם אני הייתי פעם ילד פלא. גם אני הייתי ילד פלא. מה, כולנו ילדי פלא. ברור. פשי, דברים שכאלה. ילד פלא. אני שמעתי שכל הקהל כבר נמצא באולם. לא, ברצינות? כן, כולם הגיעו. עוד ובואי. רגע, אולי אנחנו... רגע, אנחנו נכנס. בוא. ילד פלא, מתחילים. לחבר קוראים לו דודי, הוא נחמד מאוד מאוד לי. בחנות של הפתעות הוא ממציא לי המצאות. וחבר לי הוא שמור רגע בום שובב, הוא ממש פגע, לא תדע מה אתה עלול, רגע זה למציא עלול. פסטיבל ילד פלא 2012. אתם יודעים שבאמת קוראים לי ציפי מור, אבל היום אני רגע, כי אני השתתפתי בתוכנית הטלוויזיה רגע עם דודלי. אנחנו באמת שמחים שהגעתם לפסטיבל שלנו. איזה פסטיבל מדהים הולך להיות פה. אני שמעתי שיהיו פה שירים, ריקודים, הופעות, כל דבר שילדים מופלאים, כמו... די, תעזבו אותי! אני רוצה להיות כאן על הבמה. אני רוצה להחזיק מיקרופון, לעשות קולות, לשיר, להיות כאן על הבמה. סליחה, ילד, בוא רגע. אתה מפריע לנו, אנחנו פה באמצע הופעה חשובה, אז אולי כדאי שפשוט תלך לים. אני לא רוצה ללכת לים, אני ים. ים רוצה להיות כאן על הבמה. רגע, אתה... קוראים לך ים, אתה לא רוצה ללכת לים, איזה מין דבר זה ילדים? אני חושב שהוא יתבלבל לגמרי. רגע, תני עוד רגע. רגע זה אני, מה קרה לך? יש רק רגע אחד. אבל, רגע, איך קוראים לך אמרת? קוראים לי ים, ואני רוצה להיות כאן על הבמה. ים, ואתה רוצה להיות כאן על הבמה. אתה חושב שזה כל כך קל להיות פה על הבמה? אתה חושב דבר כזה? אתה יודע מה? תן לי להגיד לך מילה או שתיים, אוי, זה בדיוק השיר שהולך לעלות עכשיו על הבמה. אני אמילי קופר, בת 10.5, השיר שלי הוא מילה קטנה. בוא נמצא מילה שונה ומיוחדת, שנרגיש אותה חסר. בוא נמצא מילה קטנה ומיודדת, שנפין בה ממחר. שמשלבת את כולנו בתוכה. בוא נמצא מילה
כמו שאנו מרגישים. בוא נמצא מילה טובה המבקשת מה שהוא כמעט אישי. מין מילה עם כוח שעושה לשמוח, נחמם את הלב, שעושה לשמוע כל אחד תמיד אוהב. הנה זה מגיע. יחד, יחד, אני ואתה אותה מצאנו. יחד, יחד, ברגע הזה היא של כולנו. יחד, יחד, אני ואתה אותה מצאנו. יחד, יחד, ברגע הזה היא כל כולנו. שתדעו, אני דיברתי מילה אחת או שתיים עם ים והסברתי לו שזה לא כל כך קל להופיע על הבמה. צריך להתאמן, צריך ללמוד, צריך באמת להתכונן, ובמיוחד צריך להתחיל כשאתה צעיר. אבל זה בדיוק מה שהסברתי לך, שאני ממש חולם לעשות את זה, לשיר, לרקוד, לשמוע את כל הקהל האדיר הזה, לשמוע כפיים. אני צעיר, לא? כן, אתה צעיר, אבל אתה יודע מה? בוא ננסה דבר כזה. אתה עוד כאן, אז חשבתי שבוא נראה מה אתה יודע לעשות. אולי תנסה להציג את השיר הבא ואחר כך נצא החוצה ונתאמן, בסדר? בסדר. אני שמח להזמין את דניס לוקטב לביצוע השיר עוד בעודי צעיר, בבקשה. שלום, קוראים לי דניס לוקטב. אני בן 12 ואני אשיר את השיר עוד בעודי צעיר. בעודי צעיר כבר השירים השיר, לצליל גיטר קולי דליקי. ככה שנים חלפו, הנערות בגרו, אחת נדעת ולא ידעת שאני פה. עוד בעודי צעיר, כבר השירים השיר, תפיל גיטר קולי דליקיר. ככה שנים חלפו, הנערות בגרו, אחת נדעת ולא ידעת שאני פה. מאז לך שירים השיר, ים וגלה שירים השיר.
שוב ציפור לכן לחום, לכן לחום. תשמע, אתה יודע, זה היה ממש מקסים. אתה יודע שכל כך חשוב לא לוותר על החלומות, להאמין בעצמנו שאנחנו יכולים. גם אם אנחנו לא ממש גדולים. כן, צעירים. לא רק צעירים, אפילו קטנים ממש. גם הקטנים יכולים לחלום ולהגשים חלומות, כי להיות קטן זה הכי כיף בעולם. מה אתה אומר? מה פתאום? רגע, להיות קטן זה הכי כיף? אתם בטוחים? אז אתם יודעים מה? קבלו את ים גולדשטיין המקסים והמוכשר בשיר קטן זה הכי כיף בעולם. בבקשה. שלום, אני ים גולדשטיין ואני אשאיר לכם להיות קטן זה הכי כיף בעולם. ים, איפה אתה?
הוא נעלם הילד הזה, אני משתגע ממנו, באמת, אני לא יודע מה יהיה איתו, באמת. אוף, הוא ממש משגע אותי, הוא משגע אותי הילד הזה. פשוט משגע אותי. וואי, אימאלה. אימאלה. מה זה, איפה היית? סתם התחבאתי לך, לפעמים אני מתחבא בשקט כדי לחשוב על משהו. לחשוב על משהו, על מה חשבת? אתה לא תוכל לזור, זה קשור באחותי הקטנה. אחותך הקטנה? אוי, איזה קטע, בדיוק עכשיו הולך להיות השיר אחותי הקטנה. אני טלי קופר, אני בת 6, ואני שר השיר אחותי הקטנה. אתם יודעים למה? כי היא ממש קטנה, היא תינוקת, אז היא מעצבנת אותו ומפריעה לו לעשות שיעורים, והוא נהיה עצבני ועצוב מכל הדברים האלה. אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשמח אותו? מה אתם אומרים? אולי מסיבה? אוי, זה ממש... ים! ים! רגע! ים. אולי תחכה רגע, מה זה יכול להיות שאתה קורא לי כל כך חזק? תשמע, יש פה רעיון ממש מצוין, רעיון, פשוט אני גאון מהים התיכון, אין מה להגיד. תקשיב, אנחנו הולכים לשמח אותך, כי לפעמים שעצבנים ועצוב, תמיד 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 צריך לזכור, לשמוח עוד ועוד. אז אנחנו נעשה לך עכשיו מסיבה, ולא סתם מסיבה, מסיבה של סמבה. אנחנו להקת פרחי אשדוד, ואנחנו נשיר את השיר מסיבה של סמבה. מתחשק לנו הערב, סתם לשמוח בלי סיבה. אז הורדנו שתי בובות שפרן חיש יצטרף והגמת יהיה רובה, ובלילה אז ערכנו בחדר
כבר משוגע. השפן שתה קצת יין, תשתולל ולא דרגע. סוס האפרנקל בקצב, קובייה קפסה דרגע. כך לקדנו ורקדנו כל הלילה חגיגה. מסיבה של סמבה, פס אחד או נמבה. מסיבה של חמבה, קצב עוד אותה. שפן והבובות חזרו מיד להצטבר. הנחתנו למיטה וראש הנחנו על הגב, וחלמנו על הסמבה שאותה נרקוד מחר. מסיבה של סמבה, פעם אחת עונה בה. מסיבה של חמבה, קצב עוד עונה בה. מסיבה של סמבה, וכולם כולם. רגע להתעלף על המיטה ואני פשוט מותש. איזה כיף זה היה לרקוד, לשמוח, לצחוק. זה לשוח מכל מה שמעצבן. איזה כיף, ים. זה היה משהו לא נורמלי. אני כל כך שמח שבאת כאן להנחות איתי את פסטיבל הילדים. אתה ממש, כל הכבוד לך. אז האמת שאחרי הסמבה הזאת, בא לי עוד איזה משהו עליז כזה, משהו שמח. למשל... אולי... דיסקו. דיסקו, זה בדיוק מה שחשבתי. אז מה כתוב פה? לא סתם דיסקו. אלא דיסקו של ילדים. בדיוק. שלום, שמי מאיה שפילקו, אני בת 11 ואני אשיר את השיר על הדיסקו. שגם אנחנו יכולים.
וגם אנחנו יכולים נסיכים. היי, גם אמא שלי קוראת לי נסיך. אתה באמת נראה לי קצת נסיך. תגיד, אתה יודע שיש גם כל מיני סוגים של מלכים ומלכות? למשל, אתה מכיר סוג של מלכת הכיתה. אתם מכירים מלכת הכיתה? יש כזה דבר, מלכת הכיתה, שכולם עושים מה שהיא אומרת. כולם, והיא אומרת לילדים מה לעשות, ולפעמים אנשים נעלבים ממנה. כמו שאני פעם נעלבתי מהרינה השמנה בטטה הזאת עם עצמות. היי, רגע, אתה נשמע קצת עצוב. כבר דיברנו על זה שצריך להתמודד עם הכל ולא להיות עצובים. שכחת? לא שכחתי, אז מה? בוא נשמע את השיר. מלכת הכיתה. מלכת הכיתה, נו. שלום, קוראים לי דיאנה ליטבק. אני בת 11 ואני אשיר את השיר מלכת הכיתה. למשל אמריקה, יפן, רוסיה. מה, יכול להיות שיש פה גם את ארץ ישראל? ברור, איפה? בטח, בוא תראה. תראה לי. כל מה שמסומן בכחול זה הים. תראה כמה ים יש בעולם. יש הרבה ים. כל מה שמסומן באדום זה ארצות. שלנו הכי קטנה. באמת? איזה יופי.
אתה יודע מה ים? עכשיו אני חושב, אתה אמרת שיש המון ים בעולם, אבל יש ים כאן קטן וחכם כזה שאפשר להשתגע פשוט. אז אתה יודע מה? זה עולם ממש מקסים. תראה לי עוד ארצות. סבלנות. מה? רגע, בוא נשמע את השיר שר על העולם, שאת השיר אלין מלינקוב. אלין שר את השיר. אז בוא תראה לי את כל הארצות, בסדר? כן. שלום, אני אלין מלינקוב, אני בת 13, ואני אשיר לכם את השיר שר על העולם. ברגעים של עצב, אתה לא תרגיש לבד. שהסברת לי על הגלובוס, באמת, אבל אני קצת עצוב בעניין של משהו. בעניין של העולם אני מאוד עצוב. עוד פעם עצוב? מה קרה הפעם? לא יודע, אני חושב על זה, על כל העניין הזה של יהודים, ערבים, מלחמות. באמת, אני כל הזמן אני שומע שיש בעיות ומלחמות. ולא כולם אוהבים אותנו, ואני רוצה שיהיה קצת שלום. מה שלום? מה אתה הולך? לא, רגע, התכוונתי שיהיה שלום בינינו ובין כל העמים, שנחיה בארץ יהודים, בלי מלחמות, בלי מאבקים. אבל אתה חושב שיכול להיות שלום באזור הזה? כן, צריך לעשות משהו בשביל שזה יקרה. אבל מה לעשות? מה לעשות? זה קשה לעשות דברים. בכלל לא קשה, צריך לרצות מאוד. לבקש, להתפלל, ואפשר פשוט לשיר. לשיר שיהיה שלום בעולם. ים, אתה ממש חכם. שלום, אני אן בלומקין, אני בן 13, ואני אשיר את השיר שלום על העולם.
מיד יגיעו ילד וילדה ונרקוד במעגל גדול נשיר במקלה ומשם תצמח טובה אם רק נדע ביחד בוא ונשיר כולם שיר שלום על העולם שיר חזק כמו תפילה ילד השמיים מים בוא ונשיר כולם שיר שלום על העולם שיר חזק במקלה כשמש העולם אם אנחנו פה ביחד כל ילדי תמיד אז תבואו גם אתם כל ההורים אל הטבע הירוק נצא עם בוקר לטייל נתערף אל מקלת הציפורים ביחד בוא ונשיר כולם שיר שלום על העולם שיר חזק כמו תפילה ירד השמיים שיר כולם שיר שלום על העולם שיר חזק במקלה כשמש העולם לפרחים כולם יהיו צבעים יותר יפים משטרף ניפגש בגם ימור ועכשיו גם החבר הכי טוב שלי רגע נעלם. רגע! רגע! הנה, הנה, טוב, אני בא, רק רציתי פשוט לשחק עוד קצת, אז... זה לא זמן טוב למשחקים. למה? מה קרה עכשיו? זה ההורים שלי, הם ממש כועסים עליי, כי חזרתי מאוחר. באמת? ואני עכשיו צריך לכתוב 20 פעם, כבד את אמא ואת אבא. וואה, 20 פעמים, זה הרבה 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 עבודה. אז אתה יודע מה? יש לי רעיון ממש מצוין. בוא נשמע... שיר שקוראים לו כבד את אמא ואת אבא בינתיים יהיה לך המון זמן לכתוב, אתה מבין? בסדר? אני יאנה אוסטרובסקי, בת 9.5 ואני שרה את השיר כבד את אמא ואבא אבא תמיד מלמדני דברי אמת ומורני נהג בנימוס, תודה וסליחה אין דרך יותר מבטיח לה כבד את אמא ואבא כבד גם את סבתא וסבא יפה המנהג ונועד לכולם אתה אשמור לעולם יפה המנהג ונועד לכולם אתה אשמור לעולם אמא שלי לי דואגת עלה לפעמים היא רוגזת אבל אם אותי דבר תבקש אשמע לה ולא התעקש קבל את אמא ואבא קבל את סבתא וסבא יפה המנהג ונועד לכולם אתה אשמור לעולם יפה המנהג ונועד לכולם אתה אשמור לעולם את הפתגם הידוע נבחור חברה לקבוע
אברהם, למה אתה עושה תנועות כאלה משונות? סוף סוף סיימתי לכתוב את העונש. כואבת קצת היד. באמת? אבל טוב שעשית את זה. אבל אתה יודע, הכי חשוב זה לא סתם לעשות עונש, כן? הכי חשוב זה לבקש סליחה. ובמיוחד לא לעשות דברים, אתה יודע, אל תיתן למשל לאמא ולאבא לדאוג לך כי הם אוהבים אותך, אתה יודע. ולא צריך כל הזמן לעשות שטויות, אפילו שאתה ילד שובב וחמוד. אני? מה? שובב? אתה שובב, אתה שובב, אבל עם לב זהב. אז אתה יודע מה? קבלו את השיר הבא. שובב עם לב של זהב, שישיר טל סגולוביץ'. שלום, אני טל, ואני בן 9.5 מאשדוד, והיום אני אשיר בפסטיבל ילד פלא 2012 את השיר שובב אני. שובב אני, אני שובב, אך לבי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לבי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. יום שבת, את מנוחה, חג לי ושמחה. אל תוך השקט והס, אש רוק שריקת פונדס. אבי עליי צועק חמאס, שדאי לא בנימס. ראו מיד בבת אחת וכבר ליבי נמס. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, שובב, אך לב לי לב זהב. ככה ראה שבכיתה המורה גילתה, יורק לי תוד ארוך מוכן, רוגעת בשולחן. מן הכיתה נזרקתי חיש, זה מזלי אביש. אבל אני את מורתי אוהב על פני כל איש. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. ברחוב זה בושה, נתקלתי באישה, מתוך סלה של תפוזים קפצו כחפוזים. בחרתה כך לי אמרה, ברחתי בלי ברירה. ובלחישה קטנה מפה הייתי בעזרה. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני שובב, אך לב לי לב זהב. שובב אני, אני הם סלחו לי! אימאלה, אבאלה, מה אתה עושה? הילד הזה השתגע לגמרי, מה קורה? אני כל כך שמח, ההורים שלי... מה? ההורים שלי סלחו לי והבטחתם שלא יותן להם סיבה לדאגה. כך, הכל כל כך כיף לי, בא לי לקפוץ, בא לי לשמוח! אז יש לי רעיון! בוא נזמין את טליה רוזנברג לשיר איזה יום שמח לי היום ונתחיל לרקוד בבקשה. קוראים לי טליה רוזנברג, אני בת 6, אני שרה איזה יום שמח. יום שלפת
מה אתה מחזיק ביד? מה אתה חושב שאתה עושה? מה אתה עושה? נוהג. נוהג? אין לך רישיון נהיגה, בכלל נהיגה זה לגדולים. וחוץ מזה, אם היית באמת נוהג, היית שם חגורת בטיחות. נכון, שכחתי לנהוג בלי חגורת בטיחות. זה מסוכן. מה, ואתה צריך עוד הרבה דברים ללמוד כשאתה רוצה לנהוג כדי שתחזור הביתה בשלום. רגע, אתה מוכן ללמד אותי? בסדר, בבקשה, בסדר, אני חבר שלך, בסדר, בסדר, אז תשמע. בוא נשמע את השיר, בוא נחזור הביתה בשלום. בסדר? זה שיר שמדבר על זהירות בדרכים. אנחנו להקת פרחי אשדוד ואנחנו נשיר את השיר בוא נחזור הביתה בשלום. יום אחד החליטו שהם רוצים שיהיה מין בובה שיוצאת מהקופסה כמו פינוקיו, ובעצם דרך הבובה הזאת, הבובה הזאת הופכת לילד, לילד אמיתי, ואז דרך הטעויות שלו, פשוט הילדים לומדים מה נכון, מה לא נכון. זה היה הכל מחובר למקום של תמימות ואהבה ושנאה, קנאה, כל הרגשות שיש בבני האדם כשהם ממש קטנים. ולכן התוכנית הזאת בעצם הייתה תוכנית חינוכית. והיו יועצות פדגוגיות שכל מה שאמרנו, הם בדקו כל דבר מה יעשה לילדים כשהם יהיו גדולים. ולכן התוכניות האלה יש להם תוכן, כיוון שהם מדברים על דברים מאוד רציניים, כי הגננות אחרי שצילמנו את התוכנית היו מלמדות את הילדים בגן על התוכנית,
כל אחד אומר מה, מי, מו, ומנתחים את, את מה שעשינו, וככה זה נולד. בהתחלה הייתי צריכה להיות בובה, אבל מנהל הטלוויזיה היה אז איש דתי, ואז הוא אמר, זה צריך להיות בת, זה צריך להיות בן ולא בת, כי זה עם דוד ויש חשש לגילוי עריות, לא משנה. בקיצור, החליטו שאני אהיה בן, ובהתחלה ציירו לי על הפנים כל מיני קטעים כאלה של טלאים, כאילו שאני בובה, אבל בסוף ירדו מזה והשאירו לי רק נמשים. וכל הקטע היה שהילדים בבית יוכלו להזדהות עם מה שהם רואים על המסך. אז אני הבאתי את הילד הפנימי שבי, אמרו לי, תעשי מה שאת חושבת, והדמות הזאת היא מאוד אני. אז זה, התחלתי לצלם אחרי שהבן שלי נולד, ואז יכולתי לחכות אותו, יכולתי את כל התנועות שלו, את כל הג'סטות הקטנות, וככה הייתי מתחברת לזה מאוד טוב. חוץ מזה שהטקסטים שאנחנו עבדנו עליהם, ידענו בעל פה אותם, כי עבדנו חודש על תוכנית. מה שהיום בערוצים עובדים, ביום אחד עושים 6 תוכניות. אז זה היה תנאים אחרים, חשיבה אחרת. בקיצור, זה פנה ללב של הילדים, ללב של ההורים. ואני חושבת שיש בזה קסם, כי בגילאים הקטנים עדיין 3, 4, 5, 6, אולי 7, עדיין מחוברים לתמימות, עדיין למקום הזה הנקי. אני שמח להזמין את החבר שלי, רגע, שיבצע את השירים מתוך תוכניות הטלוויזיה לילדים שהוא השתתף בהן. הבית של פיסטוק, יום הולדת לחביטוש וגרוטיאדה. בבקשה. הבית של פיסטוק הוא בית מוזר, הולכים קצת ימינה, עוברים את ההר, מעבר לשביל, ליד הענן, יש בית מוזר, מצחיק וקטן. איזה בית יש לפיסטוק? מבלה שם לא רע, ושני קיפודים שגרים במגירה, אוגר בסלון, פסנתר בחצר, שירים בקיור ותווים במקרר. איזה בית יש לפיסטוק? פיסטוק, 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 פיסטוק. איזה בית יש לפיסטוק? שם בחו השעות, בכל המחוגים שבשעונים, מורים בהחלט על דברים משונים. איזה בית יש לפיסטוק? פיסטוק, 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 פיסטוק. איזה בית יש לפיסטוק? פיסטוק, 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 פיסטוק. פיסטוק, פיסטוק, פיסטוק. Yeah.
הולדת, איזה יופי לי. יום הולדת זה החג הכי הכי שלי. מתנות והפתעות, נשיקות ממי שבא. חביתוש כבר בן שנה, אז נעשה לו מסיבה. יום הולדת, יום הולדת, חביתוש כבר בן שנה. הכי הכי שלי, בוא נרקוד במעגל, בוא נאכל מן העוגה. חביתוש כבר בן שנה, אז נעשה לו מסיבה. יום הולדת, יום הולדת, חביתוש כבר בן שנה. כשהוא היה ילד, קראו לו ילד פלא, כי הוא כבר היה שר מגיל מאוד מאוד קטן. והיום אנחנו קוראים לו זמר גדול פלא. אז קבלו את הפלא, את הזמר, טל סונדק וילדי הפסטיבל למחרוזת שירי ילדים שכתב יורם תיארלב. קבלו אותם בבקשה. בר באבא נולד בגינה, הוא גדל בין עצים וורדים, אך בגלל שהייתה לו צורה משונה צחקו עליו כל הילדים. הם קראו לו בלון מנופח,
ותמיד לעגו לו כולם. בגלל זה התהלך כה עצור ומסכן, בלי חבר וידיד בעולם. ברבה אבא, ברבה אבא, אין כמוך בעולם. ברבה אבא, ברבה אבא, אוהבים אותך כולם. ברבה אבא, ברבה אבא, אין כמוך בעולם. ברבה אבא, ברבה אבא, אוהבים אותך כולם. זה התחיל בשני הורים עליזים וצעירים, שהולידו בשבילי את המשפחה שלי. וכשיש לי מסיבה, רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. יוצאים אנחנו כאיש אחד, כובע על הראש ומימיה על הצד. פעם אל החולה לבקר בשמורה, פעם בקרמל לראות איזו מערה. אבא, אמא, קצת יותר לאט. אבא, אמא, תחכו מעט. אליה לרוץ, אליה למהר, ארץ ישראל ישבנו פה בצבתא על הספסל שבגינה, וסבתא שוב חוזרת ושוב היא מספרת מה שהיה לפני המדינה. איך יישובים בנתאי, מגדל גדר של תאיל, ובלילות שמרה מפני אויב. בדפנה וחניתה מהמגדל היא ביטה, ושרה עם כולם מתוך הלב. הדגל שלי הוא כחול ולבן, אתמול, היום וגם מחר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, כמו הים והמדבר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, אתמול, היום וגם מחר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, כמו הים והמדבר. אבא ארז מזוודה ותרמיל, אבא לקח שני ספרים ומעיל. אבא אמר לי אשוב לראותך, אמר לי שלום וכמעט שבחה. זה הכל יסתדר, אבא יבוא בכל יום לבקר. תלכו לשחק, תעשו מלחמות, אך למה עיניה היו אדומות? אבא, אבא תישאר, אבא, אבא אל תלך,
כמו בכל פסטיבל ילדים, גם הפעם יש שיר חדש מיוחד לפסטיבל, לפסטיבל ילד פלא, אותו כתבו הפזמונאי דורון דוידסקו והמלחין אלי משה, והוא מספר את הסיפור שלכם, הילדים של היום. שלום, קוראים לי אריק, אני בן 10 ואני אשיר בסך הכל ילד. חוזר מבית הספר, כל יום בצהריים, קופץ לכדורגל, לשעה או שעתיים, מגלגל את הכדור, וצוחק עם חברים, אל תגיע באיחור, הוריי כבר מזהירים, לעולם אני לא מתעייף, למה לא נותנים לי לקיים. פסטיבל לבצע את השיר אלוהים שלי שכתב עוזי חיטמן זיכרונו לברכה. Yeah.
איך היה? מצוין. נכון, היה סבבה? כן. אז מה? ניפגש בפעם הבאה? ברור. אוקיי, אז ביי, נתראות. ביי.